רגע, רגע, אני חייב להקליט, אני חייב להקליט. תקשיב, אחי! אשכרה... רגע, התחלת לייב? לא, זה סרטון לא לייב, אני עוד מעט אעשה לייב, עוד 24 שעות אני יכול. לי? פעם היה לי איזה 5,000, עכשיו 13. אף אחד לא מוצא אותי. כן, הרבה. ואני מוחק אותם בסוף, אני לא רוצה שיראו את הכל. אני... יו, אחי נוטה, מה זה המשחק הזה? עזוב שלא עצרנו טפי! שלא עצרנו את לג'נדר, אחי. מה? למה שוטגן דווקא? תראו לי זה AK לאפיק, למה דווקא שוטגן? היי! עד מנה. בוא נה, AK! אומייגוד, עוד שנייה הוצאתי את ה... יש פה מסעית, למה סתם בזבזנו איזה? טוב, יש לי גם 5 מיני. יש לי 3. שם! יש שם גם חללית. אם הוא עושה בוסט, זה סימן שהוא לא בוט. מה, אחי, אני לא יכול להיות הדו-שחק. כן, גם לי. אבל הוא משחק כרינו. אני בא להיות הדו-שחק. אוקיי, כי הדו שלי גם ככה הוא משחק. פה! אני מת. פגוע 33. מת! הוא יצא ממשחק הטמבל הזה. אני מת. הכל טוב. יש גולם שלא אכפת לי. לא, נו, בורח. פגוע 10, הכל טוב. תרוס את האיס, יא טמבל, הוא ימות. לא זה, השני. מה? איך הוא קפץ לפה? טוב! איזה מלך! אין לי בלי אותו לחפר, אז רגע, אני אקח אותך, בוא נתן. וואו. אחי! רגע, בואו בתקרב. תרים, יאללה, עזוב, תרים. הנה, רגע, בואו תתקרב, אני אצא בבוקס. בואו, רק בואו תקדם פה. כן, עוד קצת, כן, תרוץ, כן, מה יקרה כבר, כן! אחי, אנחנו מטורפים. יכולים לתת לך אבל סנאג מפה. אתה יודע כמה פעמים אני עושה את זה? לא, נכון? כן. רגע שנתנו? אני יכול לתנות אחי, אני רק... זה דפק טוב שתות, אתה מצב. כן, רק אם יש שם... אני יכול את היער הכחול, הירוק, סליחה. כן, קח אותו. זה הבן אדם שאני רק, אם אתה רוצה, יש חלקים. תפיל, אחי, יש פה חללית, בשביל מה סתם זה? יאללה, עזוב, אני אעזור לך עם חללית. עם מה זה? איזה כבר יער כחול, באמת. יורים בי. שם. אחת שלושים וקיבל פול של 12. אין לי בניות אפילו... יש כאן 131, סדר, זה מספיק. קח. תקשיב, חפה. יש לך כדורים ליער? קח. אחי, אני מנצל לך פה, אחי, אני לא יכול. פואק, אחי, אני גם בניות קצת. לא נורא, אנשים. הולכים אותם. נראה לי, זה באג, אני אכנס עם גול. יאללה, איזה כיף זה לבזבז גולד. ווין גולד, מה אתה מעדיף? הלו, נדבר לעצמי, אז הוא. ווין או גולד, מה אתה מעדיף? איזה טמבל? מה? איך אתה מעדיף גולד או ווין? סתם. חכה שנייה, תחשוב שזה ארנה. אנחנו מטורפים, פיצוצים. ארנה? כן. אורי, תקשיב, בגלל שאתה לא יכול לשחק, אז אני לא יכול לשחק איתך, כי...
אתה עדיין תהיה דושי. הבעיה היא שאתה לא תוכל לשחק איתי, כי המחשב שלך אמרת משהו. לא רוצה להגיד את זה. הנה! חזר לי ה-772 עגול. ראית? זה באג. כמה יש לך? 772. יאללה, יאללה. כל טוב, כל טוב. פעם לג'נדרי שלך. כן? איך אני? אתה לוקח. בוא שנייה אליי. באמת שזה כיף שהכרתי אותך, אחי, מזל, מזל שהזמנת אותי גם. סתם הזמנתי חברים, החבר שלי אמר לי להזמין על זה חבר, אם הוא רוצה ארנה. אם עכשיו יש את המשואה, ואתה יודעת מי יש לנו כבר? ברור שאני יודע. יש לנו גם את צה"ל, גם את משטרת ישראל, יש לנו את כולם. בשביל מה צריכים עוד? כן, יש לנו גם כלבים, להם יש אולי כלבים בני שלוש. עזוב, הם בעצמם כלבים. לא, יש להם גם רוע גרמני, אחי. רוע גרמני זה חתיכת כלב. כן, אבל יש לנו יותר טוב, פיטבול. שובר אותם. יש לנו... פיטבול, אחי, ממוז, אתה יודע מחלמים? מה הכלב? יש לי כלב כזה, רואה, כלב שמונה, תקשיב. פעם אחת אני הלכתי בטיול, ואז מישהו פשוט ניסה לקחת אותי, לא יודע מה, פיט אומר שהפיטבול שלי בא, אחי, הלך על הדחף! אבל הוא היה חמוד, שהם קטנים, הם חמודים, הם לא, הם נושכים כזה קטן, לא כל. כן, כן, יאללה, בבקשה, אם זה פעם אפיק. אם לג'נדרי אני קונה לך. יאללה, כן. איפה אתה? פעם כחול. טוב, נוקנה. יאללה. כן. משחק הבא, אם זה פעם כחול. פעם, אתה מה אתי? אוקיי, רגע, אני אעשה את פרקת הפעם פפיק או פעם פלג'נדרי. מוכן? כן. תן לי, אפשר לפתוח אותה, אבל אפשר לפתוח אותה. כן, אבל איפה אתה בא? לא יודע. רק שאני לפתח אותה? לא, אם ישמור. יש! אדוני אלוהינו מאחור עולם עומד פעם בפיק ופעם בלי דנרי ופעם עוצרת יאה, אללה שלה, אללה תביא לי כדור מסנאפר, קח בי נמנים טוב טוב, קח שוב, שובר פה שיטון נו אתה מת אחי כך. יש לך כדור מנייר? לא, אין לי. איך האמיתי יש לי 86 אבל... יש לי 20. אפשר את ה-RPG? RPG אחי! RPG, קח את הסנייפ. קח את הסנייפ אחי, RPG. אתה יודע מה זה RPG? יצא לי RPG! לא, אני בכלל לא יודעת מזה מה זה. ברור זה אני יודע. אתה יכול להביא לי רק כדור מסנייפר? כך, בוא. הוא יודע מה, אני מפנק לך להביא לך את הכל. 16 זה אחלה. יש שם אייר, יופי, טוב, אני חייב כדורים לאייר. יש לך גול שאתה רוצה שאני אקנה לך. לא, אין לי גול. טוב, אני אקנה לך כזה. יאללה שיטון והוא מוריד איך הוא מזמרים בלי יש לך כדורים לפאמפ? יש לך כדורים לפאמפ או ל-RPG? RPG ל-RPG לא מתי שיש לך כדורים? וואו! אחי יש פה לוט! סתם זרוק אני יכול אותו כן בוא קח את הכדורים, צריך אני חייב בניות
אני מסודר, אני אחלה, היה כחול, פעם כחול, עשו עליי, כן, עליי. לא, עליך, עליך. כמה גולדותה? 569. לא, תסתכלי עוד פעם! אוקיי, אחלה, אני מורה. אחלה, אני מורה נסתבר ככה. ולי יש ברכה משלי, כרוצי שמה אותה? כן. אוקיי. רגע, איפה? היי, הנה, רגע, אני יודע איפה היא, למטה, זוכר שיש לי עוד תיבה למטה? כן. הנה, הנה. אוקיי, פאקינג שתי... אדוני אלוהים, אדוני אחד ה... לא, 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 רגע. פיק, פאפה, פיק, משהו לג'נדרי. אה, תביא, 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 נו. בבקשה ממך, אני. טוב, ככה. איזה גבי. גם גרעתי עוד אחד. עבור, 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 עבור. אה, אוקיי, זה אמיתי. לא, אני ככה ללב. בוא, בוא, יעלום, יעלום, אחי, יעלום, שכחת? שורת, אם יש פה עוד לב. בוא משהו לג'נדר, בבקשה, אני מתחנן, שתראי לי, רק תראי לי. אמן, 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 אדוני, רגע, רגע, צריך להתפלל, אדוני, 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 תוציא לנו משהו טוב. אדוני, אדוני, לא טוב, אדוני, אחד, אלוהים. לא הלכתי, לא הלכתי. רגוע, אחי, רגוע שלך. אם אנחנו נכניס, זה אפיק ולג'נדרי. לא, אפיק וכחול, אחי. אם אנחנו לא נכניס, זה אפיק ולג'נדרי. אבל לפעמים זה גם אפיק, לא! לא הכתתי, הכל טוב. לג'נדרי או משהו לג'נדרי. לא הכתתי, לא הכתתי. יאללה, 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 דוני, דוני, דוני. עכשיו, עכשיו. שו! איי, איי, איי. טוב, לא נורא, לא נורא. אבל לא החצאתי, איך זה יכול להיות? לא, לפעמים זה דבר, לפעמים זה לא באמת... אה, יש פה אנשים שתצרקו את הזה. הנה. אני מהיר... אח! אכל 30, אכל 30. רק אומר אני גרוע עם... פעם כחול? פעם. כן, אני כזה. די, אחי! אין לבניות. גם אין. תפיל הכל, בבקשה תפיל הכל, אחי. צריך שתפיל לי הכל. צריך שתפיל הכל. לא, אני מת. אמרתי, זה מפול, כי לא לבניות. לא, אני מתתי. יאללה, חכה, אני מעלה את השידור.